היא אומרת לי שאנחנו צריכים לדבר, ושאולי הגיע הזמן להיפרד, כי היא לא רוצה לשנות שום דבר בחיים שלה. אולי זה בגלל שאנחנו לא מספיק מתאימים, אולי זה כי אנחנו יותר מדי מתאימים, זה אני, והיא פשוט לא רוצה עכשיו זוגיות. רצינית. אני יושב בשקט, מחכה שהיא תפסיק לדבר, ואומר לה שזה בסדר לעשות הפסקה. היא נרגעת, אנחנו מתחבקים, אני שוב ישן לבד. מכין ארוחת בוקר לאחד, ומתאפק לא לשלוח לה הודעה. פרדות זה קשה, כי הכל מזכיר לי אותה. אני רואה אותה בכל פינה, ואני רוצה לומר לה הכל, אבל אני יודע שהיא לא רוצה. אני מוצא את עצמי שולח מבטי שנאה לכל זוג מחובק שאני רואה ברחוב. אחרי 3 ימים, כמו כל פעם, היא פתאום שולחת לי הודעה, כי יש עונה חדשה לריאליטי הגרוע הזה שאנחנו אוהבים, והיא רוצה לראות אותה, איתי. אז אני אומר לה לבוא, ולא עושה עניין, אפילו שאני לגמרי יכול. וזה שוב כמו פעם. ואני מכין ארוחת בוקר לשניים, ואנחנו צוחקים ונהנים ומתכננים תוכניות להמשך השבוע ומדברים שעות, ומתקרבים אחד לשני כמו ששני אנשים אוהבים אומרים לעשות. ואני מרגיש שמשהו בי נפתח, ושנינו מרגישים בנוח פשוט לא לעשות כלום ביחד. אבל אז עוברים עוד כמה ימים.